מה קונים ליולדת אחרי לידה? לפי כמות השוקולדים והבונבוניירות שאפשר לראות במחלקת היולדות, אפשר להבין שהרבה אנשים לא יודעים שהדבר האחרון, באמת האחרון, שהאימא הטריה רוצה, זה עוד קלוריות. איתנו ליז שמש, מנכ"ל בייבי אספן, מתנות ליולדת. שלום. שלום וברכה. יואו, בא לי שאיזו חברה שלי תלד כדי שאני אוכל, שאני לא אביא לה בונבוניירות. אז זהו, שגם אני חשבתי שבאמת מביאים בונבוניירות, וכשהייתי צריכה להביא לחברתי שילדה מתנת לידה, אז הרסת הכל באריזות בונבוניירה. זה עוד לפני בייבי אספן, מה אני עושה? זה לא ייתכן. וביקרתי בתערוכה מאוד גדולה בארצות הברית, וגיליתי את בייבי אספן, שזה בעצם מוצרים חדשניים, מקוריים, מפתיעים בעצם לתינוק, אבל כמובן שאי אפשר, כל אימא לא יכולה להתעלם בעצם מהיופי ומהכיפיות שלה. אז בואי נתחיל לראות, תביא לי חברה שלי יולדת, אני רוצה לקחת בית חולים, מה אני מביאה לה? ואת מביאה לה עדנית של פרחים, שאני מרשה לך לשלוף פרח. פרח? לקטוף פרח? לקטוף לגמרי. פרחים לא מוגנים, ככה שאפשר בהחלט... זה חיתול, רגע, עדנית נפלה לי. נכון. זה חד פעמי? זה רב פעמי. רב פעמי, זה מכותנה. מכותנה, 100% כותנה, כל המוצרים מיוצרים ברמת איכות מאוד מאוד גבוהה. אוי, זה ממש כמו שפנפן קטן, שפנפנה קטנטונת. יואו, יש את זה גם בצבע אחר. מה עוד? בשלל צבעים. זה לבנות. להמתיק רגע של החלפת חיתול. בדיוק. מה עוד? זה לבנות או זה לבנות? זה לבנות, יש גם לבנים, אבל זה לבנות. לא רואה בן עם פרח. לא, לגמרי לא. לבנים זה עם קטרים ולבנות זה עם פרחים. עם קטרים? עם קטרים. אנחנו עושים את ה... יש אצלנו את ההפרדה. יש גם, אפשר להגשים בעצם את החלום של כל אימא פולניה. אליי. תזרים, זה מחובר ביחד. זה מחובר, זה אוברול, כמו שאת יכולה להרגיש שזה 100% כותנה, כל המוצרים מאוד מאוד נעימים, רכים. לאיזה גילאים המוצרים, הבגדים האלה מיועדים? זאת אומרת, מגיל 0 עד 6, למעט העדנית, שזה בעצם מוצר קצת גדולות יותר, 6 עד 12. אבל תמיד קונים 3 חודשים עד 6 חודשים, נכון? זה 0 עד 6 בדיוק. תינוק שנולד, גם אם הוא מאוד מאוד שבי וגם אם הוא רזה, זה יכול להתאים לו. מה שעוד, בגדים לקטנטנים, בדרך כלל עם שרוול ארוך, ככה שאין פונקציה של עונות. נו, בוודאי, כשהם קטנים, הם שרוולים ארוכים, במכנסיים, בוא נראה עוד דברים. יש גם שמחות. זה אהבתי, זה פשוט מתוק. כן, יש לך אחד סגור, אחד פתוח שתוכלי להרגיש. רגע, אני רוצה את הפתוח. בבקשה. האמת שנורא נעים גם בשבילי, זה גם של כזה מקסים. קריר לי פה. נורא נעים. אז זה בעצם השמיכה שמוציאים אותו מהבית חולים, את התינוק או את התינוק? אפשרי לגמרי, יש גם רעשן וכובע, וזה מגיע במארז כזה מהודר מאוד מאוד יפה. כמו ספר, נכון? זה ביילי הארנב, ביילי בני. כמה עולה דבר כזה? מתנה כזאת כמה? המתנות, המחירים של המתנות נעים בין 69 שקלים עד 249 שקלים. מה 69? תראי לי מה זה 69. מה הכי נמוך? מה הכי גבוה? הכי גבוה זה ביילי הארנב, שזו שמיכה עם רעשן וכובע. כן. יש את משי התולעת, שהיא תולעת מאוד מאוד חמודה. מה מיוחד במשי התולעת? היא פשוט, זה 4 זוגות גרביים. זה גרביים? אין גרביים, אבל הם פשוט התגלגלו להם לתולעת. התבלבלו. יש גם את הגלידות המתוקות האלו, שאפשר לצרף להם עוד גלידת אגנדנס כזו, עם אוברול, שהוא 100% כותנה מאוד מאוד. יכולה לפתוח את זה רק בשביל לראות את הגרביים? פרשה לי? בוודאי. יואו. ככה? בטח, תשלפי. תשלוף? תפתחי. רגע, שנייה. זה כמו הפתעות כאלה. נכון, זה כל היופי. ביצת הפתעה. נכון. כל הרעיון זה בעצם... אופס, נפלה לי גרב. נכון, זוג. יואו, איזה מתוק. ותראי כמה שזה נעים ורך. איזה מתיקות. וזו מתנה. מה שחשוב פה זה... מתנה שימושית. היא גם שימושית מצד אחד, ומצד שני היא גם מאוד מאוד יפה וכיף. היא מעלה חיוך. האמת שראיתי את זה, זה ישר מעלה לי חיוך. מה, זה גם גרביים? במקרה הזה זה גם גרביים. את יודעת מה, אפשר לשים את כל הגרביים, פשוט לשמור אותם כאן, נכון? האמת שזה רעיון, לא חשבתי על זה. לא חשבת על זה? אני פעם, כשהקטן שלי היה תינוק, אז יש את הגומיות האלה שמחברים לרגל שלא תברח להם הגרב, זה היה מין מארז כזה ששמתי את כל הגומיות. חמוד, חמוד מאוד. שושו השואל שהוא, עוד פעם, דובי חמוד. טוב, מה, בא לנו תינוק
בא לנו תינוק, מה נעשה? מכל הסיפור הזה, עשה לי חשק לתינוק. אז קדימה, לפחות תקבלי מתנות יפות עכשיו שיש בארץ. שווה לעשות ילדים, יש מתנות יפות. טוב, תודה. תודה רבה. בכיף. טוב, מכאן...